פרשת השבוע, פרשת ויקרא. כתוב, יש פסוק בתורה, וכל קורבן מנחתך במלח תמלח, ולא תשבית מלח ברית אלוקיך מעל מנחתך. על כל קורבן אחד תקריב מלח. פירוש הדבר, יש מצווה שבשעה שמביאים קורבנות לבית המקדש, אז כל קורבן וקורבן צריך לשים עליו מלח. ונאמר בפסוק, הלשון של הפסוק, לא תשבית מלח ברית אלוקיך. ברית, אומרת הגמרא, במסכת ברכות, למדנו את זה, הגמרא אומרת שכאשר מגיעים על האדם איסורים, איסורים מגיעים על האדם, אומרת הגמרא, זה בא לכפר לו על העוונות שלו. בא לכפר על העוונות. מאיפה יודעים את זה? שהאיסורים מחפרים לאדם על העוונות? שני דעות, אומרת הגמרא. דעת רבי יוחנן, אומר, יש לי קל וחומר. מה הקל וחומר? אומר, כתוב שאם יש אדון שיש לו עבד, עבד כנעני, והוא הוציא לו את השן או את העין, הדין הוא שהעבד יוצא לחירות, העבד יוצא לחופשי. אז הוא אומר, אם שן או עין, שזה בסך הכל אחד מהאיברים שיש לאדם, ובכל זאת העבד יוצא לחירות, אם האדון הוציא לו את זה, אז האיסורים שיש לאדם, שזה לא רק שן או עין, זה כל הגוף שלו סובל איסורים, על אחת כמה וכמה שאותו האדם הזה יוצא גם כן, יוצא לחירות. מה זאת אומרת יוצא לחירות? מנקה לו את כל העוונות. כך אומר רבי יוחנן. ריש לקיש אומר לו, אומר ריש לקיש, יש לי מקור אחר ללמוד את העניין הזה, שאיסורים ממרקים את עוונותיו של אדם. הוא אומר מה? כתוב לנו ברית, ולא תשבית מלח ברית אלוקיך. נאמר ברית אצל המלח. אומרת הגמרא, ונאמר ברית באיסורים. אומרת הגמרא, כמו ברית שנאמר במלח, המלח התפקיד שלו למתק את הבשר, שהבשר יהיה ראוי לאכילה. ממילא גם כן ברית שנאמר לגבי איסורים, גם כן האיסורים הם ממתקים את העוונות של האדם, ממרק את העוונות של האדם. טוב, זה שני דעות בגמרא, מאיפה לומדים את העניין הזה, למדנו מסכת ברכות, מאיפה לומדים שאיסורים ממרקים לאדם את העוונות. אז אחד אומר, אני לומד משן ועין של עבד, אחד אומר, אני לומד ממה שכתוב פה בפרשת השבוע, ברית לגבי מלח, לומד גזרה שווה. אם נאמר ברית לגבי מלח, נאמר ברית לגבי איסורים, כמו שפה זה מחפר, המלח ממתק את הבשר, גם פה האיסורים שאדם מקבל ממתק את הבשר. שאלה, מה זה משנה? מה זה משנה אם אני לומד את העניין הזה? תכלס, אתם רוצים שניכם להגיד, רבי יוחנן וריש לקיש, שניהם רוצים להגיד את אותו רעיון. מה שניהם רוצים לומר? תדע לך שאדם שסובל איסורים, מתמרקים לעוונות. אז מה זה משנה אם לומדים את זה משן ועין של עבד, או לומדים את זה מברית שנאמר במלח? מה העניין? מה ההבדל בין זה לזה? רק ההבדל הוא פשוט. יש נפקמינה. נפקמינה פשוטה. מה קורה אם אדם מגיעים עליו איסורים, אבל הוא לא מרגיש בכלל שהאיסורים האלה בורא עולם שלח אותם. הוא אומר, כנראה לא שמרתי על עצמי טוב, אולי לא הלכתי איפה שצריך ללכת. זאת אומרת, הכל הוא תולה במקרה. במקרה, לא יד עליונה, יד השגחה עליונה שהקדוש ברוך הוא זה שנתן לו את המכה, הוא זה שנתן לו את האיסורים. הכל במקרה. שמה בכזה מקרה, אם אנחנו אומרים שאדם אומר הכל מקרה, פה זה יהיה תלוי. מה יהיה תלוי? אם אנחנו אומרים שהסיבה שממרקים לאדם את העוונות זה בגלל שלומדים משן ועין, שן ועין זה רק אם האדון במכוון בא והוציא לו את השן ואת העין, אז ימרק לו את העוונות. אז אותו דבר, אותו האדם הזה שמגיעים אליו איסורים, רק אם הוא במכוון, הוא מבין שיש פה מיד עליונה, רק אז יתמרק לו העוונות. אבל אם הוא לא מבין שיש יד עליונה שעושה לו את זה, הכל במקרה, אז לא יתמרקו לעוונות. אבל אם אנחנו למדים את הטעם השני, שמה? שמלח ממתק את הבשר, אז מלח ממתק את הבשר גם אם במקרה נשפח לך פה המלח. לא הנחת את המלח, במקרה נשפח לך פה מלח. גם כן זה ממתק את הבשר. אם ככה, גם אותו אדם שלא מרגיש שזה מגיע מהקדוש ברוך הוא, האיסורים שיש לו, בכל זאת, הקדוש ברוך הוא ימרק לו את העוונות. זה ההבדל בין אם אנחנו אומרים את הטעם הראשון לבין אם אומרים את הטעם השני. לפי זה כתוב בפרשת שמות, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, וגם אני שמעתי את נעקת בני ישראל, אשר מצרים מעבידים אותם, ואזכור את בריתי. ככה הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו. הקדוש ברוך הוא אומר, אני שומע את נעקת בני ישראל. שמה? אשר מצרים מעבידים אותם. הם מבינים שבעצם מי נותן להם את השיעבוד? המצרים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם זה מה שהם מבינים, שהמצרים הם אלה שנותנים את השיעבוד, אם ככה, לא מגיע להם לצאת.
אם הם לא מבינים שיש כאן יד השגחה עליונה, זה לא במקרה שפרו בא תפס אותם, לא נותן להם לצאת, עשה להם כישוף, אף אחד לא יכול לצאת. אם לא מבינים שיש יד של הקדוש ברוך הוא, אז שהמשיכו להישאר. לא מגיע להם לצאת. כי אני שמעתי את נעקרת בני ישראל אשר מצרים מעבידים אותם. אז אין סיבה שייצאו. כמו שאמרנו, לפי הטעם הראשון. לפי הטעם הראשון שרק כשהעבד מבין שהאדון נתן לו את המכה בכוונה, אז העבד יוצא לחופשי. אם הוא לא מבין, אם זה היה במקרה, לא יוצא, אז גם עם ישראל לא צריכים לצאת. אומר הקדוש ברוך הוא, וממשיך הפסוק ואומר, ואזכור את בריתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אבל אף על פי כן, אני זוכר את מה שכתוב ברית. איפה כתוב ברית? במלך, פרשת השבוע. ולא תשבית מלך ברית אלוקיך. ואם כתוב לנו ברית לגבי מלך, אמרנו שלגבי מלך, גם אם במקרה נשפך המלך, זה מתק הבשר, גם אם הוא לא מבין שזה יד השגחה של הקדוש ברוך הוא. ממילא גם פה אותו דבר אומר הפסוק. הקדוש ברוך הוא אומר, אני זוכר את בריתי. מה כבר אני זוכר את בריתי? שלמרות שאני יודע שמה שהם עושים, הם לא יודעים שזה ממני, סובלים וסובלים, לא ממני. מה הקדוש ברוך הוא ואזכור את בריתי? אבל אני זוכר שיש מושג של ברית מלח, והמלח ממתק את הבשר, גם אם אתה לא מכוון שזה ימתק. תכלס, שפכת, זה ממתק. אז גם עם ישראל סובלים איסורים, בכל זאת אני אמחל להם על מה, על מה שהם סובלים. וזה הפירוש של הפסוק. יש פסוק, כתוב אותו, שלמה המלך אומר בקהלת, טוב אשר תוחז בזה, וגם מזה אל תנח ידיך, כי ירא אלוקים יצא את כולם. מה הפירוש של הפסוק הזה? טוב אשר תוחז בזה, וגם מזה אל תנח ידיך. הפסוק בא בעצם ואומר לך, יש שני דרשות בגמרא. מאיפה למדים שאיסורים ממרקים את אבונותיו של אדם? יש ללמוד משן ועין, ויש ללמוד מברית מלח. אז מגיע הפסוק ואומר לך, טוב אשר תוחז בזה, וגם מזה אל תנח ידיך. למה? כי ירא אלוקים יצא את כולם. כי לפי הדרשה הזו, אז אדם יכול לצאת לחירות מהאיסורים שלו בכל מצב. בין אם יהיה לך את הטעם הזה, בין אם יהיה לך את הטעם הזה, תמיד על ידי האיסורים שאתה מתבונן ויודע שהכל מגיע מהשגחה העליונה, וזה גם מה שכתוב בתחילת הפרשה, אדם כי יקריב מכם קורבן להשם. מה זה יקריב מכם? אדם מקריב את עצמו, אדם שמביא קורבן. מכם ראשי תיבות, מידה כנגד מידה. מידה כנגד מידה. אם אדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא נותן לו את האיסורים, וההנהגה של הקדוש ברוך הוא זה מידה כנגד מידה, אז הוא יודע לחזור בתשובה, יודע להתעורר, ואז הוא מביא קורבן, הקדוש ברוך הוא מכפר לו על עוונותיו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.